בו במציע דף צדיק ב', אומרת המשנה, אוכל פועל קישוט אפילו בדינר. אפילו אם הקישוט הזאת שווה דינר, הפועל יכול לאכול אותה. רבי אלעוזר חסמה אומר, לא יאכל פועל יתר על שכרו. זאת אומרת שתנא קמא התיר לאכול אפילו יותר מכל השכר שלו. רבי אלעוזר חסמה חולק, וחכומי מתירי. וכמובן, הגמרא תבאר מה ההבדל בין תנא קמא לחכומי. אבל אומרת המשנה, מלמדים את האדם שלא יהיה רעבתן, ויהיה סותם את הפתח בפניו. אם הוא יהיה רעבתן, ויקח יותר מדי אוכל, אז שוב אף אחד לא ירצה לזכור אותו כפועל, אז הוא יסתום לעצמו את הפתח. שואלת הגמרא, חכמים, היינו תנא קמא, שניהם לכאורה מתירים לפועל לאכול יותר משכרו. עונה הגמרא, היא כבנאי הוא אבל מלמדים. לתנא קמא ליתלי מלמדים, הוא לא סובר את ההמלצה שהמשנה מסיימת ואומרת ללמד אותו לא לאכול יותר מדי. לרבנן אמנם הם מתירים, אבל איתלי הוא מלמדים. מבית מאי כבנאי הוא דרב אסי. ואמר רב אסי, אפילו לא שכרו אלא לבצור אשכול אחד אוכלו. אפילו אם הוא שכר אותו רק לבצור אשכול אחד, הוא בצר אותו, יכול לאכול אותו. ועוד מימרה אמר רב אסי, אפילו לא בצר אלא אשכול אחד. זאת אומרת, הוא מתחיל לבצור, הוא אמור לבצור הרבה. הוא התחיל לבצור אשכול אחד, הוא כבר יכול לאכול אותו. לכאורה, למה צריכים את שני הממרות האלה של רב אסי? וצריך, די השמין הנח כמה איתה, משום דלא איקה למיטב לקולוב של בעל הבית. במקרה הראשון, מה תגיד לו? תן את זה לכלי בעל הבית ואחר כך תאכל? ברגע שהוא ייתן את זה לכלי בעל הבית, לא ישאר לו מה לאכול? לכן איתרנו לו לאכול. אבל איך די איקה למיטב לקולוב של בעל הבית, שהוא אמור לבצור עוד כמות יותר גדולה, אימא ליטב ברשת. קודם כל, שייתן קצת לכלים של בעל הבית, ורק אחר כך והודר לאיכול. לכן היה צריך לומר רב אסי, שגם את האשכול הראשון הוא יכול לאכול. ויש מינן בה, דה אפשר לקיום אלה בסוף, דווקא פה, שבסוף יישאר משהו לבעל הבית, שם הפועל יכול לאכול את האשכול הראשון. אבל איך זה לא אפשר לקיום אלה בסוף, שבסוף הוא לא ייתן לבעל הבית כלום, אם לא נתיר לו לאכול, צריך. אז שאנחנו רוצים לומר עכשיו, שהמימרה הזאת של רב אסי, זה ההבדל בין תנא קמא לבין חכומי. איך נסביר? אז אומר רש"י ככה, תנא קמא אומר, פועל יכול לאכול קישוט, אפילו שאין שום עוד, אין עוד שום פירות. ואפילו שהקישוט הזאת שווה דינר. ועל זה רב לזר בא לומר לו, בין שהיא לבדה ובין שיש לו עוד קישוט אחרים לבוא ולתלוש, הוא לא יכול לאכול יותר משכרו. באים רבנן ואומרים, הם מתירים. מה הם מתירים? יותר מהשכר שלו מותר לו לאכול. אבל אם זה כל העבודה שלו, רק הקישוט הזאת, זה הם סוברים שלו. הם לא סוברים כמו רב אסי. אם הוא יישא עם השלישית, איקה בעיניי הוא דרב. דאמר רב, מצאתי מגילת סתרים בי רב חיה. רב מצא מגילת סתרים אצל הדוד שלו רב חיה. למה זה נקרא מגילת סתרים? אז אומר רש"י, לפי שאסור לכתוב הלכות, יש לנו כלל שדברי דברים שבעל פה, דברי תורה שבעל פה אסור לכתוב אותם. אז כשהיה שומע דבר חידוש ויראה לשוכחו, היה כותבו ומסתיר מן העין. אז אומר רב, מצאתי שם כתוב, איסי בן יהודה אומר, כי תבוא בכרם רעך, בביאת כל אדם הכתוב מדבר. זאת אומרת, לא רק בפועל שעובד בשדה, אלא כל אדם שנכנס לכרם של חבר שלו יכול לאכול. ומה אמר על זה רב? ואמר רב, לא שווק איסי חיה לכל בריה. איסי לא נותן לאנשים לחיות. אם כל אחד ייכנס לכרם ויוכל, לא יישאר לבעל הכרם כלום. אמר רב אשי, אמריתא לשמה תקמי לרב כהנה. אמרתי לו את הממרה הזאת. אז הוא ניסה לתרץ. אמר לי, כך גורס כאן הבך, דילמה בעושין בסעודתם, דעבדו ואכלו. אולי
מה שאיסי אומר שכל אחד שבא לכרם יכול לאכול, לא הכוונה סתם, אלא אם הוא בא ועובד בכרם קצת, מועיל לבעל הבית, אז מותר לו לאכול. כמובן, אפילו אם בעל הבית לא שכר אותו. אמר לי, ענה לו על זה רב כהנה, אמר לי, הכוונה, שרב אשי עונה לרב כהנה, אפילו אחי, ניחל אלה, הנה שלא גר הגורה, וניקטפה לפרדיסה, ולא ניסו כולן מבאכלו לי. אפילו שאנשים האלה יעבדו בשבילו קצת, זה לא משתלם לו. יותר נוח לו לבן אדם לזכור פועלים, לשלם להם קצת כסף, וגם הם יוכלו קצת גם לאכול, אבל עדיין הם יכתפו לו את כל הפרדס. אבל לפי איסי, עדיין הטענה של רב עומדת, לא שווק, איסי חיה לכל בריאה. אם כן, מה רצינו לומר שזה המחלוקת בין תנא קמא לחכמים? תנא קמא מה אמר? אוכל פועל קישו. דווקא הפועל אוכל, לא כמו איסי בן יהודו. והחכמים מתירים, מה הם מתירים? לכל אדם שבא לכרם לבוא ולאכול. איבוי אלוהו, פועל מי שלא אוכל או מי של שמיים הוא אוכל. כשהתורה מתירה לפועל לאכול, האם אנחנו אומרים שזה חלק מהשכר שלו? אז אם כן זה כבר שייך לו? או שמי של שמיים הוא אוכל? רש"י אומר מי של שמיים, במתנת גמילות חסדים כשאר מתנות עניים. כמו העני שמותר לו לבוא לקחת לקט, לקחת שכחה. לפני שהוא לקח את זה, זה לא שלו, נותנים לו מתנה. ככה פועל, יש לו מתנה משמיים שהוא יכול לאכול, אבל זה לא שייך לו ממונית. אומרת הגמרא, מה נפקי מין? למה נפקי מין? ואמר, תנו לאשתי ובניי ובני. הוא לא רוצה לאכול היום. אומר, אני אוכל בממוצע ביום כך וכך ענבים, תנו את זה לאשתי. היא אמרת משלו הוא אוכל, זה שייך לו, יבין אין לרו. אלא היא אמרת משל שמיים הוא אוכל, אז לא, לדידי זה אחי לרחמונו. תורה אמרה, הוא אתה פועל בעצמך יכול לאכול, לאשתו ובניו לא זה אחי לרחמונו. מה? תושמע, אוכל פועל קישוט ואפילו בדינר. כותבת ואפילו בדינר. אז הגמרא אומרת מסברה, היא אמרת משלו הוא אוכל. איזה היגיון יש כאן? אוגיר בדנקה, אכיל בזוזה. כל המשכורת שלו לכל היום זה דנקה, היינו שישית הזוז. והוא יוכל לאכול קישוט ששווה זוז שלם? איפה ההיגיון לחשוב שזה נקרא השכר שלו? זה הרי הרבה יותר מכל השכר שלו, פי שש. אז לכן יותר מסתבר שהוא אוכל משל שמיים. ואז מה? התורה נותנת לו זכות לאכול מן הפירות, אם במקרה הקישוט הזאת שווה זוז, יכול לאכול אותה. אז הגמרא לא מסכימה, והיא אומרת, אין הבדל. ואלא מים משל שמיים הוא אוכל? גם פה תגיד, סוף סוף אוגיר בדנקה, אכיל בזוזה, הוא נזכר בשישית ויוכל משמיים מתנה כזאת גדולה? אלא מעית לך למימה, רחמון איזה אכילה, ולא מחלקים במחיר. אוכל נאמר רחמון איזה אכילה, כשכר על הפעולה שלו לאכול מן הפירות, לאכול את הקישוט, אם כן אפילו אם היא שווה יותר. תושמע, רבי אלעוזר חסמה אומר לו, יאכל פועל יותר על שכרו, וחכמים מתירים. מה הוויכוח? מה אליו באוקו מפלגה? דמר סבר משלו הוא אוכל, וכיוון שהוא אוכל משלו, אז זה הולך על פי ההיגיון. לא מסתבר שחלק מהשכר שלו יהיה לאכול אכילה ששווה יותר מכל השכר. ומר סבר משל שמיים הוא אוכל. ופה יש כן צד לומר שרחמונה התורה זכתה לו לאכול מה שבא לפניו, אפילו אם זה שווה יקר. דוחה הגמרא ואומרת לו, דכולה עלמא משלו הוא אוכל. ואוכל בכנפשך חוקו מפלגה. מה לדרוש את המילה כנפשך סובעך? מר סבר כנפשך בדבר שמוסר נפשו עליו. על מה הפועל הזה מוסר נפש? רש"י אומר, לעלות בכבש ולעלות באילן שמוסר נפשו למיטה. על מה הוא מוסר את הנפש? על השכר שלו. אז אכילה כנגד השכר הוא יכול לאכול, כנפשך, ולא יותר מזה. אומר סבר, חכום שלא גוזריש, לא דורשים את הדרשה לאסור, אלא מתירים.
הם לומדים כנפשך. מה נפשך אם חסמת, אתה פטור ממלכות. אף פועל אם חסמת פטור. הוא לא עובר על הלב כמו שהוא, כשהוא חוסם שור בדישו הוא לוקה. תושמה, נזיר שאמר תנו לאשתי ובנה, אין שומין לו. והיא אמרת משלו, הוא אוכל, מה אין שומין לו? סוף סוף זה שייך לו, הוא עבד כאן בשדה. ומגיע לו לאכול, וכיוון שהוא נזיר הוא לא יכול לאכול, אז הוא נותן את זה לאשתו. עונה גמרא, אתם זה גזרה. משום לך לך, אמרינן, נזירה, סחור סחור, לקרמה לא תקרב. אנחנו יודעים כלל, שומרים לנזיר כל מיני הרחקות להתרחק מן הכרם. אז אם כן, הנזיר הזה שבא ועבד בכרם, לא נאפשר לו לתת את הענבים ששייכים לו לאשתו. כי אם ככה, הוא כבר התרגל שמגיע לו פה ענבים, אז אולי בסוף הוא יאכל אותם. זה פשוט ריחוק דרבונו. תושמה, פועל שאמר תנו לאשתי ובנה, אין שומין לו. והיא אמרת משלו, הוא אוכל, מה אין שומין לו? דוחה הגמרא ואומרת גם פה, מה היא פועל נזיר? שאת אמרה ואותניה נזיר ואותניה פועל. משמע שזה שתי דינים שונים. עונה על זה הגמרא, מי דיגה בידו לתניה? מה, שתי הברייתות האלה כתובות אחת ליד השנייה שתאמר שפעם אחת התכוונה לנזיר ופעם אחת לפועל רגיל? זה כל אחד, כל ברייתא נכתבה בנפרד, ובשניהם אנחנו מתכוונים לנזיר. תושמע, מניין לפועל שאמרתנו לאשתי ובניי שאין שומין לו, שנאמר ואל כליך לא תיתן. וכי תאים מאוכנה מנגיד שמדובר בנזיר, אז הטעם בברייתא לא נכון. יחי משום אל כליך לא תיתן? לא זה הטעם. הטעם הוא משום לך לך אמרינן, נזיר הוא. כיוון שהוא נזיר, עונה גמרא אין אוכנה מה. באמת מדובר בנזיר. והטעם האמיתי הוא בגלל שצריכים להרחיק את הנזיר מן הכרם. אז למה כתוב לשון כזה של שהטעם הוא משום אל כליך לא תיתן? היי, דדקטן אלא בלשון פועל, קונוסיב לא קרוא דפועל, אבל האמת היא שזה רק אסמכת באלמה. עיקר הטעם שום להרחיק את הנזיר. תושמע, הסוחר את הפועל לקטות בתאנים. הכוונה, לקחת את התאנים ולייבש אותם בשדה. הרי זה אוכל, פטור מן המעשר, מותר לו לאכול, כיוון שעדיין התאנים האלה לא נגמרה מלאכתן לחיוב מעשר. תאנים שעומדות לכתחילה לייבוש, אז כל עוד שהם לא התייבשו, לא נגמרה מלאכתן. אם, עכשיו, אם הוא מוסיף ואומר, על מנת שאוכל אני ובני, כך הוא אומר, חלק מהשכר שלו הוא רוצה שגם בנו יאכל. או שיאכל בני בשכרי, במקום מה שאני אוכל, הבן שלי יאכל. הוא אוכל ופטור כדינו, ובנו אוכל וחייב, כבר חייב לעשר. והיא אמרת משלו, הוא אוכל. והתורה אומרת שכשהוא אוכל את שלו, הוא לא מעשר. אז למה כשהוא נותן את שלו לבנו? בנו, מה היא חייב? סוף סוף הוא אוכל את מה ששייך לאביו? מוכח לכאורה מפה שהוא אוכל משל שמיים, ולכן אם הוא רוצה לתת לבן שלו, זה כבר מקח. למרות שזה היה בהסכם, זה הסכם של מקח. מקח מחייב במעשרות. אומר אבינה, האמת היא שהוא פטור, גם הבן פטור מלעשר. רק למה פה הוא חייב לעשר מדרבונון? משום דמך זה כמקח. למרות שמצד הדין זה לא מקח, כי הוא אוכלת של אביו. תושמע, הסוחר את הפועל לעשות בנטע רווי שלו. נטע רווי זה הפרדס או כרם, ששנה ראשונה ושנייה ושלישית זה אורלה, ושנה רביעית צריך להעלות את הפירות לאכול אותם בירושלים, כמו הלכות מייסר שיין. הרי אילו לא יאכלו, כיוון שזה פירות שאסור לאכול אותם חוץ לירושלים, אז הפועל לא יכול לאכול. ואם לא הודיעם, אם הוא לא הודיע לפועלים לפני כן שהוא הולך, שהעבודה שהוא נותן להם זה בכרם רווי, בנטע רווי, פודה ומאכילה, צריך לבדות את הפרות ולתת להם לאכול. כך כתוב במשנה בעמוד הבא. והיא אמרת משל שמיים הוא אוכל, המי פודה ומאכילן, איסורה לא זכי להור החמונה. כל מה שהתורה נתנה לפועל רשות לאכול זה בפירות של היתר. אז בישלו, אם אתה אומר שזה חלק מהשכר,
אז שכרת את הפועל ולא אמרת לו שהוא לא יקבל פה שכר, זאת אומרת, לא סיפרת לו שהפירות האלה אסורים מאכילה, כאילו יש פה מקח תורוס בשכר. אבל אם זה לא קשור לשכר, זה סתם בונוס שנותנים לו משמיים, אז אם זה פירות של איסו, אז זה פירות של איסו. עונה הגמרא, אטם זה דין דרבנן משום דמך זה, כי מקח תורוס. אומרת המראה, אם אסייף, בוא נמשיך במשנה, מה כתוב בהמשך? נתפרסו עיגולה, היו לו כבר עיגולים של תאנים, היינו שהם כבר נגמרה מלאכתן למעשר, וזה התפרק. ועכשיו הוא סוחר פועלים לעשות לו בחזרה עיגולים. או נתפתחו חביותיו. נתפתחו לו החביות. עכשיו הוא סוחר את הפועלים לסתום את החביות. הרי יעילו, לא יאכלו. למה? כיוון שזה פירות שכבר נגמרה מלאכתן למעשר. ואם לא הודיע, הוא לא הודיע להם מראש שזה עיגולים שהתפרקו, אלא הם חושבים שהם צריכים עכשיו לעשות עיגולים מחדש, מעשר ומאכילה. שואלת הגמרא, והיא אמרת משל שמיים הוא אוכל, המים מעשר ומאכילה, איסור על הזוכי לא רחמונה. לא נתנו להם את המתנה בדבר איסור. וכי תהי מאוכן האמן אבו ונגיד משום דמר זה כמקח תורוס. זה נראה כאילו שהם טעו. זה נראה שהוא שכר אותם לדבר שהוא עוד לא מחויב במעשר, והם יוכלו לאכול והתברר שזה חייב. בשלמן התפרסו עיגוליו. מרח זה כמקח תורוס, הם חשבו שיש לו קציות שצריך להשים אותם בעיגול. אלא נתפתחו חביותיו, מה מקח תורוס איקה? כל פועל יודע שיין שנמצא בחבית פתוחה כבר נגמר מלאכתו למעשר. מי דייד דעת בילהו למעשר? אמר רב שישס, אנחנו נעמיד שנתפתחו חביותיו לבו. זה לא סתם נפתח להם המכסה, הם נשפחו בחזרה לבו. ואז הוא שכר את הפועלים להוציא את היין מהבור ולשים אותו בחביות. שואת הגמרא ואותניה, היין מי שירד לבור. ברגע שהיין ירד מן הגת, שזה המקום שבו דורכים את הענבים, אל הבור של היין, הוא כבר נגמרה מלאכתו, כבר חייב במעשר. עונה הגמרא כרבי עקיבא דאמר מי שיקפה. מה זה הכוונה יקפה? שהחרצנים קופאים מעל היין בפי הבור, אז כשהיין מתחיל להיות תוסס, מוציאים את כל החרצנים והזגים האלה ומשליחים אותם. אז החיוב מעשרות. אומרת הגמרא, ונעים אלוהים, בואי אלכו עשו כעדתייכו דיל ממקפה. אמרתי לכם שהיין בבור, לא אמרתי לכם ש... עוד לא לקחו את המקפאה, זאת אומרת, הייתם צריכים לחשוב שאולי זה יין שנגמרה מלאכתו. עונה הגמרא באטרה שנוהגים דיהו גברא דנגיד, אי הוא מקפה. אותו אדם שמוציא את היין מן הבור, הוא עושה את הניקוי הזה של החרצנים. אם כן, הם כבר היו בטוחים שאם אתה סוחר אותם להוציא את היין מהבור, אז היין עוד לא נגמרה מלאכתו, אז הם יוכלו לשתות. עד כאן היה... הניסיון שלנו להביא ראיה מהמשנה. עכשיו הגמרא מביאה ברייתא. ואשתודתון רב זביד בדבי רבי יושעיה, בברייתא של רבי יושעיה. יין מי שירד לבור ויקפה, ורבי עקיבא אומר מי שישלה בחביות. הגמר מלאכה של היין זה לא כשהוא קופה בבור, אלא מי שישלה בחביות, הכוונה שהוא כבר תסס בחבית, ויש לו קצף, ואז כשמוציאים את הקצף הזה, זה הגמר מלוכו. אז הרבה יותר קל. אתה יכול להגיד אפילו תמי שלא נתפתחו חביותיו לבור. דאמרו לי, לא אבי ידין, אין דמשלה. לא ידענו שהוצאת את הקצף מהחביות. שאתה מראה ונעים אלוהי, בואי לכו, עשו כעדתייך, הוא דיל ממשלה. עונה הגמרא, באטרה, דאודי שרי, קראו משלה. אותו אדם, שהוא בא לסתום את החביות, הוא התפקיד שלו זה להוציא את הקצב ולגמור את המלוכו של היין. תושמע, גם כתוב במשנה בעמוד הבא, קוצץ אדם על ידי עצמו, על ידי ביתו, בנו וביתו הגדולים, על ידי עבדו ושפחתו הגדולים, ועל ידי אשתו, מפני שיש בהם דעת. פועל יכול לומר לבעל הבית ככה, תראה, אני לא אוכל מן הפירות היום, אבל תוסיף לי קצת בשכר.
זה הכוונה, קוצץ אדם על ידי עצמו, שהוא מקבל על עצמו לאור לאכול פירות, אבל יקבל איזה שכר על זה. ואותו דבר על ידי בנו וביתו הגדולים. הבן שלו או הבת שלו יעבדו כאן בשדה, הם לא יאכלו שום דבר, והוא יקבל את התוספת שכר. וכן על ידי עבדו ושפחתו הגדולים, וגם על ידי אשתו. מפני שיש בהם דעת, אז זה שיש בהם דעת, הם יכולים למחול על ההיתר שלהם לאכול, ותמורת זה הם יקבלו, או בעל הבית שלהם יקבל שכר. אבל אינו קוצץ לא על ידי בנו וביתו הקטנים, ולא על ידי עבדו ושפחתו הקטנים, ולא על ידי בהמתו, מפני שאין בהם דעת. הבהמה אין לה דעת. בפסוק כתוב לו תחסום שור בדישו, הבהמה לא יכולה לוותר על זה. עכשיו הגמרא מתחילה לברר. כוסל כדעתך, במעלה להן מזונות. אז מה אם הוא מעלה להם מזונות? אז השכר שהם עובדים שייך לו. אז היא אמרת בשלמה, משל שמיים הוא אוכל. כל פועל אוכל מתנה מן השמיים. משום אחרי אינו קוצץ. אז הבן שלו הקטן, או העבד שלו הקטן, שהולך לעבוד ומקבל מתנה מן השמיים רשות לאכול. מה שייך לדון על זה? מה שייך לקחת את זה לעצמו? מה שייך שאדון ייקח את זה? זה לא חלק מהשכר, אלא היא אמרת משלא הוא אוכל, זה חלק מהשכר שהפועל יכול לאכול מהשדה. קטנים למה קוצלו? הרי השכר של הקטנים האלה שייך לאבא שלהם, שייך לאדון שלהם. למה שהוא לא ייקח את השכר הזה? עונה הגמרא, האוכל במסכינן בשאין מעלה להן מזונות. אז אם כן, הוא לא זכאי בשכר פעולה שלהם. לא נותן לעבדים שלו לאכול. מה פתאום יקבל את מעשה ידיהם? יחי גדולים נמי. גם את המעשה ידיים של הגדולים, אם הוא הרי לא נותן להם מזונות, אז הוא לא זכאי במעשה ידיים שלהם. עונה הגמרא, גדולים יד וקומח עליה. הם יודעים שמגיע להם לאכול בשדה, והם אוכלים על זה. הם יכולים למחול. וכיוון שהם אוכלים, אז יש להם פה שכר, בעל הבית יכול לקחת את השכר הזה. עד כאן ביארנו את המשנה. מביאה עכשיו הגמרא ברייתא שכתוב קצת אחרת. ואותן רבו שעיה, קוצץ אדם על ידי עצמו ועל ידי אשתו, אבל לא על ידי בהמתו. ועל ידי בנו וביתו הגדולים, אבל לא על ידי בנו וביתו הקטנים. עד כאן זה מתאים למשנה שלנו. עכשיו נראה שינוי. וקוצץ על ידי עבדו ושפחתו הקטנים, בין גדולים, בין קטנים. זאת אומרת, מה ההבדל בין הברייתא של רבו שעיה על המשנה? במשנה שלנו אמרנו שהוא לא קוצץ על ידי עבדו ושפחתו הקטנים. בברייתא כתוב שכן. מה אליו? אידי ואידי במעלה להם מזונות. שניהם עוסקים שהוא נותן להם מזונות והוא זכאי במעשה ידיים שלהם. הוא באוקו מפלגי. דמר סבר משלו הוא אוכל. אז כיוון שזה חלק מן השכר, הוא יכול לקחת את השכר של עבדו ושפחתו הקטנים, הקנענים הקטנים. ומר סבר המשנה שלנו סוברת משל שמיים הוא אוכל. אז לכן זה לא שכר. העבד הקטן אוכל משל שמיים. זה לא שייך לו. אז לכן הבעלים לא יכול לקחת את זה, כיוון שהוא קטן שלא יודע למחול. אומרת הגמרא, לא. דכולן ממשלו הוא אוכל. אז למה התנא של המשנה לא מתיר לקחת את של הקטן? של העבד הקטן. ולא קשיא. כאן, בשאין מעלה להן מזונות, המשנה מדברת שהוא לא מעלה מזונות לילד הקטן, לעבד הקטן שלו. אז לכן הוא לא יכול לקחת את זה, הוא לא זכאי בזה. הוא ברייתא במעלה להם מזונות. אומרת הגמרא, במה הוא קימתא? במעלה להם מזונות, הברייתא עוסקת במעלה להם מזונות. יחי קטנים נם עיני קצלו. גם הבנים שלו הקטנים, לא רק העבדים הקטנים, אם הוא נותן להם מזונות, אז הוא זכאי במעשה ידיהם, אז שיוכל לקחת את ה... תוספת שכר על זה שהם לא יאכלו. עונה הגמרא, לא יש הבדל. צערי הוא דבנו וביתו הקטנים לא זכי לרחמונה. התורה לא התירה לו לצייר אותה.
וכיוון שהם הולכים לעבוד כאן בשדה והם ירצו לאכול, למה שיצייר אותם? גדולים יכולים למחול. עבדים קטנים, הוא זכאי לצייר אותם. הוא יכול לצייר אותם קצת על מנת להרוויח. אומרת המראה, במה הוקים תלם מתניתין בשן? מעלה להם מזונות. הניחה למען דאמר, אין הרב יכול לומר לעבד עשה עמי ואין זנחה. אז אם הוא לא מעלה להם מזונות, הוא לא זכה במעשי הידיים שלהם, שפיר מובה. אלא למען דאמר, יכול הרב לומר לעבד עשה עמי ואין זנחה. רש"י אומר שזה מחלוקת בגיטין. עוד מעט נראה שהמען דאמר הזה זה רבי יוחנן. מה יקה למימר? הוא זכאי במעשה ידיים של העבד שלו הקטן, אפילו אם הוא לא נותן לו מזונות. אז למה המשנה שלנו אומרת שהוא לא זכאי לקוץ על האכילה של העבד כנעני הקטן שלו? אלא אידי ואידי ושאין להם מעלה, אין מעלה להם מזונות, ואף על פי כן הוא זכאי במעשה ידיים של העבדים שלו. הוא באופליג דמר סבר יכול או מר סבר אין יכול, זה גוף ומה שהם חולקים. הטענה של המשנה שאוסר לקצוץ על המעשה, על האכילה של העבד כנעני הקטן, הוא סובר שכיוון שהוא לא מעלה לו מזונות, הוא לא יכול להגיד לו עשה עמי ואין זונחו. והטענה של הברייתא, הוא סובר שהוא יכול להגיד לו עשה עמי ואין זונחו, והוא זכאי במעשה הידיים שלו למרות שהוא לא מזין אותו. שתמרה ורבי יוחנן, שהוא המאן דאמר שסובר יכול הרב, מה שביק מתניתין ועביד כברייתא, פסק כמו הברייתא נגד המשנה? אם זה המחלוקת ביניהם, אלא לכולה עלמא צריך לומר משל שמיים מוכל ולא מציקציץ. איך יכול לקצוץ על דבר שהוא מתנת שמיים? זה לא חלק מהשכר. ומה קוצץ דאמר רבו שעיה? מה הכוונה? מה שרבו שעיה אמר שהוא קוצץ מזונות, לא הכוונה שהוא מסכם עם בעל הבית שהוא שלם לו יותר ואז העבד הקטן לא יאכל, לא, אלא אומר לבעל הבית תן לי מזונות, אני אתן לעבד הקטן לאכול הרבה הרבה הרבה, ואז כל היום כשהוא עבד, כשהוא יבוא לעבוד, לא יהיה לו תאבון לאכול, אז הוא לא יאכל. דקבוסי גבי בהמתו תבן הקוצלה. אומרת הגמרא, אם ככה, למה כתוב שאת הבהמה הוא לא יכול לקצוץ על הבהמה? אם הפירוש לקצוץ זה להכיל אותה, למה לא? אפשר להכיל את הבהמה הרבה תבן, ואז כל היום שהיא תעבוד בחיטים, היא לא תאכל. אז ודאי שהכוונה לקצוץ זה לא הכוונה להאביס אותם באוכל, אלא הכוונה לקבל שכר על זה שהם לא יאכלו. אז איך נסביר? אלא באוקו מפלגה, אין לנו ברירה, לפי רבי יוחנן שהוא סובר שיכול הרב לומר לעבד עשה עמי ואין זונחו, אז הוא תמיד זכאי במעשה ידיים שלו. מה נחלקו התנא של המשנה והברייסה? דמר סבר משלו הוא אוכל, אז אם כן זה חלק מהשכר, אז הוא יכול לקצוץ על זה. והתנא של המשנה סבר משל שמיים הוא אוכל, לכן אי אפשר לקצוץ ולזכות בזה, זה לא חלק מהשכר. עד כאן דף צדיק בייס.